דקה ככה, כדי להקליט, אוקיי? אז שישמע בהקלטה שהזמנתי את כולם לפתוח מצלמה, שלא יגידו יואב למה לא עשית את זה, אה, וניתן לנו ככה עוד חצי דקה, דקה אחרונה ממש לתת לאנשים הזדמנות לעלות, יש עוד נרשמים שאני מניח שיצטרפו אלינו ככה תוך כדי תנועה. לפני זה אני אגיד, ועוד מעט סתיו תיתן כמה מילים על הקהילה שכולכם הצטרפתם אליו שפתחנו פה, אבל אני אגיד שזה זום, וובינר, פאנל, מפגש וירטואלי כזה אחר, שמאוד מרגש אותנו בג'ייגיב. אוקיי, יכול להיות שיש פה עמותות שכבר נפגשנו בסיטואציה כזאת או אחרת, בהרצאה, הסבר, וובינר כזה או אחר, אבל למעשה זה האירוע הראשון שאנחנו עושים, כרגע בתצורה מקוונת, אבל האירוע הראשון שאנחנו עושים, שהוא מתוך הקהילה שלנו, אוקיי? חלקכם ראיתם, אם אתם פה כנראה שנחשפתם ושמעתם והצטרפתם, באמת מתוך המטרה שלנו לייצר קהילה וירטואלית, כרגע באונליין מה שנקרא, של גיברס, בסדר? של העמותות, עם העמותות, יחד עם העמותות, למען העמותות, זה לא רק אנחנו מולכם, זה ממש ציר תנועה דו-סטרי, של העמותות מול ג'ייגיב, של עמותה מול עמותה, של ג'ייגיב מול עמותות, ולייצר באמת איזה אקו-סיסטם, כרגע ברשתות החברתיות ובדלת אמותינו בפייסבוק, מה שנקרא, אבל לייצר איזה אקו-סיסטם ואיזה מקום של מפגש, של העשרה, של הכוונה, של שיח אמיתי, ובכלל מקום לבית לעמותות בישראל. אז אני אומר, למרות שעשינו זומים כאלה ואחרים, ווובינרים, ועשינו ערוצי ידע, זה מפגש שהוא אישית נורא מרגש בגלל הפלטפורמה שדרכה בנינו את זה, ובגלל הנוכחים פה ואיך שהגעתם, אז זה הכל. אז אני כן, סתיו, את רוצה להגיד כמה מילים, ניתן לך באמת על הקהילה, ואז נצלול ישר כבר לפאנל המקצועי שהכנו לכם, הדקו חגורות כמו שאומרים. בוקר טוב לכולם ולכולן כאן, ונעים מאוד מאוד להכיר. זו הזדמנות בשבילי לככה, רובנו לא מכירים, אני הצטרפתי לכאן ממש ממש לא מזמן, כדי להשיק את הקהילה הנפלאה הזאת שנקראת קהילת גיברס, ואני רוצה לנצל שנייה את הפלטפורמה גם בשביל היכרות קצרצרה אישית בינינו, שלי איתכם, וגם קצת לספר לכם מה הולך להיות ומה זה בכלל גיברס, מה החזון של הדבר הזה, הגדול הזה שנבנה כאן. אז כאמור, אני סתיו מור, ואני מנהלת קהילות, זה מקצועי, אבל אני באה מעולם שהוא גם עסקי וגם חברתי, ואני מדמיינת איזשהו חזון שבו עמותות לומדות ביחד לייצר קהילה של עסקית של עמותות. משהו שאפשר באמת לייצר בו את כמעט את עולם ההייטק בתוך הדבר הזה שנקרא חברתי, כי אנחנו מבינות ומבינים שהכלים האלה של ההייטק הם לא מאוד מאוד שונים מהכלים של חברה ועמותות, וברגע שנשכיל להבין את זה נוכל לייצר דברים נורא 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 גדולים. והקהילה הזאת שעכשיו קמה היא בדיוק סנונית ראשונה למה שאנחנו מדמיינים לו, דברים מאוד מאוד גדולים, שאנחנו חושבים שכשעמותות יכולות לתקשר אחת עם השנייה ולשתף ידע ולשתף משאבים ולשאול שאלות ולמצוא באמת את האורים ותומים לעולם העמותות והידע, נוכל באמת לעשות גם שיתופי פעולה מאוד גדולים וגם לצמוח ולפרוח ולהגדיל את המיזמים האישיים והפרטיים של כל אחד ואחת מי שנמצאים כאן. אז אני מאוד מאוד מתרגשת שהדבר הזה יוצא לדרך. אני ככה אספר לכם מה קורה, מה יקרה בגיברס מלבד שיח. אז קודם כל, אנחנו היום משיקים פאנל ראשון, שאתם, הקהילה זה המרכז של הדבר הזה, כלומר הידע שאתם צברתם והידע שג'ייגיב צברה כעמותה בטעם עצמה, יכול לייצר דברים מופלאים, ואנחנו פתחנו פה פלטפורמה בשביל זה. זה יהיה הפאנלים וזה יהיה שיתופי ידע, יהיה המון פוסטים שנועדו לתת באמת תוכן משמעותי שקשור בגיוס וקשור במשאבים וקשור בכל עולמות התוכן שאנחנו עוסקים בהם, פלוס מקום בשבילכם להעלות גם את הדילמות ואת השאלות ודברים שהייתם רוצים שאנחנו נשים עליהם יותר דגש. הקהילה נועדה להיות המקום הזה לקשר בלתי אמצעי, כדי שנוכל גם אנחנו לדעת מה אתם מחפשים, ונוכל כולנו ביחד להפרות זה את זו מתוך הדבר הזה. מעבר לזה, יהיה לנו גם בקרוב אירוע פרונטלי,
ומפגש של הרמת כוסית, ויהיו לנו הרצאות מגוונות מעולמות העסקים, ומעולמות שבאמת ככה נועדו לפתוח את הראש ולתת כיווני מחשבה ואסטרטגיה נכונים כדי להצמיח את העמותות שלכם. ובאמת אני מזמינה אתכם ואתכן לכתוב לנו בקבוצה, לכתוב פוסט היכרות, לנצל את הפלטפורמה הזאת, כי כמו שאתם יודעים, קהילה זה משהו שעושים ביחד, אז זה לא רק שלנו, זה של כולנו, ושיהיה לנו מלא מלא בהצלחה. ויואב, אני מעבירה אליך את השרביט. תודה רבה. הנה, הצלחנו אפילו לעשות את העברת המקל הקולית, הם שיהיה לנו עדים. אז שוב פעם, תודה רבה ובוקר טוב לכולם וכולן, ואני מזמין שוב לפתוח מצלמות, חשוב לנו לראות אתכם, כי גם חשוב לנו שתוכלו להציף שאלות. המטרה של פאנל, הרי יכולנו לקחת ועוד רגע נציג את הפאנליסטים, לתת להם שאלות תשובות, לסכם בזה פוסט יפה ולתת לכם לקרוא בזמנכם, אבל המטרה של הפאנל והתצורה של המפגש הזאת היא באמת שזה יהיה ישיר, בלי מסננים, את היכולת שלכם לפגוש, לשאול, להציף, לשתף. אז אני יותר ממזמין לפתוח מצלמה, להרגיש בנוח, לשאול שאלות תוך כדי תנועה, לכתוב בצ'אט, זה פשוט יעשה לכולנו דברים טובים. ואני רק אגיד מילה לפני שאני אציג את עתאי, אלעד, גלית ותרז. אמרה סתיו על הקהילה וכל המטרות שלה, ואני אוסיף ואומר, קודם כל אני אציג את עצמי ואז אולי אתן יותר קונטקסט. נעים מאוד, קוראים לי יואב, אני כבר 4.5 שנים בג'ייגיב, ממחלקת הפרו שלנו שמתמחה בליווי וייעוץ לקמפיינים. התחלתי כיועץ ומלווה, בשנתיים וחצי האחרונות אני מנהל אותה, והיום אני גם עובד ועמל על לייצר שירותים נוספים שקשורים לפיתוח האסטרטגי של העמותות, והקהילה באמת זה לא מוצר שלי, זה שלנו בג'ייגיב, אבל זה חלק מהכוונה שלנו ומהרצון שלנו להיות עבורכם העמותות ג'ייגיב, לא רק אפשרות להעביר דולר מארצות הברית לישראל ומתורם א' לתורם ב', אלא באמת להיות מנוע ואקסלרטור כזה של העמותות למשאבים, להתפתחות, לגיוס. וכאלה קהילה, הפאנל שהיום בחרנו להשיק ולפתוח איתו הוא על קהילות, ולמעשה איך כל עמותה יכולה לקחת את הקהילה שלה ומה זה אומר הקהילה שלה ולרתום אותה במקרה הזה ובנישה הספציפית הזאת לקהילה מתגייסת ומגייסת, לקמפיין מימון המונים, לשגרירים, לכלי שמסייע בהכנסה עצמית והרחבת השותפים. ובאמת נמצאים איתנו פה הפאנליסטים שלנו, איתי אפרוני ואלעד אריאלי מעמותת יהיה תמיד, שזו העמותה של הפרמדיקים, בעצם חיילים, פרמדיקים, ממש קמה בתקופה האחרונה לאור המצב, ניתן להם להרחיב על זה, סיימו קמפיין מאוד מאוד מרגש וניתן להם גם לספר עליו כמה מילים ממש לפני חודשים בודדים של גיוס המונים עם הקהילה שלהם. נמצאת איתנו גם תרז אבו מורד ממרכז סיוע לנפגעות ונפגעי תקיפה מינית גליל גולן, שגם כבר לפני כמה חודשים עשו קמפיין גיוס המונים מאוד יפה ומרגש עם הקהילה שלהם, וגם היא תשתף אותנו על מה זה אומר הקהילה וגיוס עם קהילה שנמצאת בסוג של משבר או שינוי. ונמצאת איתנו גם גלית רוזנבלט מעמותת הלל יוצאים בשאלה, שממש לפני שבועיים שלוש סיימו קמפיין מרגש מאוד שגם מתבסס על שגרירים ועל קהילה, ובעצם כל אחד מהפאנליסטים שלנו מהעמותות ינסו גם לספר לנו את הסיפור שלהם וגם לתת לנו את האינפוטים מהכיוונים של הקהילות שלהם, גיבוש קהילה חדשה, רתימה והנאה של קהילה תחת עננת משבר נקרא לזה, או רתימה של קהילה יותר מגוונת וכן הלאה וכן הלאה. אז כמו שאמרתי, הכנו סט של שאלות והכוונות והכל, אבל תרגישו בנוח לכתוב בצ'אט או ניתן זמן לפתוח את המיקרופון ולשאול שאלות, וזהו, אני חושב שעשינו הקדמה מספקת, נתנו זמן למאחרים לאחר ולהצטרף, הכל בסדר. נפתח עם עתאי ואלעד מעמותת תהיה תמיד. אז קודם כל נעלו ביניכם רגע, תפתחו את המיקרופון, תציגו את עצמכם, תנו לנו מעט רקע על העמותה, כמה מילים באמת על הקמפיין, מספרים, שגרירים, עניינים, ונתקדם משם. יאללה. אז בוקר טוב לכולם, אנחנו באמת מתרגשים להיות פה, ואתם תבינו גם למה, אני מרגיש מה שנקרא ילד בסיפור מהרבה בחינות. אז קוראים לי אלעד אריאלי, אני בן 23, וביחד עם עתאי אפרוני שפה איתנו בזום, הקמנו את העמותה לטובת הפרמדיקים הצבאיים. הסיפור קצת של איך זה קרה, בעצם
יש המון עמותות, אתם בטח ראיתם ומכירים, המון המון עמותות לחיילים, ללוחמים, לכל תפקיד שיש בצבא כמעט, קיימת עמותה שתומכת בו, כי יש דברים שחסרים. זה לא נושא שאני בא לפתוח, אבל בסוף יש הרבה דרכים לתמוך בחיילים, וכשיש עמותה שדואגת לחיילי המילואים בעיקר ולבוגרי המסלולים, מאגדת אותם, מחברת אותם, הצבא זה דבר שממשיך עם כל לוחם, בין אם הוא פרמדיק או לא, אחרי שהוא משתחרר מהצבא, במילואים ולכל החיים. ואני בעצם איזושהי שנתיים הסתובבתי עם הפוטנציאל הזה בראש של צריך כבר לאגד את הקהילה הזאת, כי פרמדיק זה תפקיד שהוא מאוד בודד. אנחנו עושים הכשרה לבד, אנחנו מגיעים לסדיר, משבצים אותנו באיזושהי יחידה שלא עברנו את המסלול, ויש לנו המון אחריות. ילד בן 19 אחרי הכשרה של שנה חודשיים, פרמדיק יחיד בגדוד אמור לשמור על החיים בעצם של כל הגדוד, הוא רואה במיוחד במלחמה המון פצועים, אבל גם בשגרה. גם בשגרה פרמדיקים מגיעים, רואים פצועים, ולא תמיד שואלים אותם מה איתכם אחרי זה, גם לא במילואים אחרי אירועים מאוד קשים. וזה בדיוק פוגש את הנקודה שנראה לי אתה יוכל להרחיב עליה, שאיפה זה פגש אותו, ההתחלה של העמותה הזאת. אם אנחנו עושים איזה סיפור מעניין, תמשיך. שלום לכולם, תודה רבה לסתיו ולכל החבר'ה מגיברס, זה אחלה פלטפורמה ואני ממש מברך אתכם על זה, בעיניי זה יעשה הרבה טוב לישראל וירחיב את תרבות הנתינה כמו שאתם אוהבים להגיד. יואב, אתה רוצה שתדבר פרי סטייל או שאתה רוצה למקד אותי? אני חושב שבואו תנו לנו רק רקע, ממש כמה מילים על הקמפיין, מבחינת כמה רציתם לגייס, כמה חבר'ה חשבתם שהתגייסו ואת המספרים, ואז נתחיל עם השאלות אולי באמת שהכנו, ואני מניח שכבר הדרך תיסלל יותר. סבבה, אז לפחות האירוע מבחינתי זה, ואני ממש אומר את זה במשפט, זה שכשהשתחררתי מהמילואים באתי לבקר גם חבר פרמדיק מילואימניק ומצאתי אותו בוכה במיטה בגלל שהוא לא הצליח להתמודד עם מה שהוא חווה ומה שהוא ראה במלחמה האחרונה ופשוט לא ידענו מה לעשות וקצת כמו מסרט הוליוודי אלעד התקשר אליי יום אחרי זה אמר בוא נקים עמותה, אמרתי לו מה הקשר עמותה עכשיו? בוא נוציא קודם חבר'ה למסעות עיבוד שלישי ומשם בעצם נולד הסיפור הזה של הקמפיין גיוס המונים וכו'. אנחנו התחלנו ממש לטובה, היה לנו 300 שגרירים מדהימים, עם מעל 4,000 תורמים בסוף, שגייסנו יותר מ1,100,000. אז קודם כל צריך להגיד, כאילו, הסיפור פה הוא סיפור מדהים של מעל 4,000 תרומות חדשות שהגיעו 100% דרך בעצם קהילת השגרירים. כלומר, עמותה חדשה לגמרי, בלי איזה רקע של קהילה מגויסת, בלי איזה רקע של תורמים, אלא ממש, למעשה המציאות שלכם לפני הקמפיין הייתה שאין בדיוק קהילה מוגדרת. שתיכם נגעתם בזה ודיברתם, יש חברים, יש איזו קבוצת שווים שאולי מכירים את הצרכים, אולי מכירים ההכשרה, אבל אין איזה, להבדיל מהרבה יחידות צבאיות, או כמו עמותות אחרות שבטח יכולות להזדהות, אנשים שיוצאים מאותו מקום ויש משהו שמאחד אותם, מסורת, גוף כזה או אחר, אתם יצאתם שיש קבוצת שווים שמעלה צורך מהשטח, אבל אין איזה קהילה, אין איזה מעטפת או משהו שקושר את כולם ביחד, וזה לא שבאתם מלמעלה ואמרתם לקהילה שומעים, העליתם צורך כקהילה או כמשהו ואנחנו יכולים לתת מענה, אלא תפרתם הרבה פאזל כזה שמורכב מהרבה צרכים של קבוצת שווים אבל לא קהילה, והייתי שמח, נגיד אלעד, אולי תספר לנו איך לוקחים את האירוע הזה של הרבה אנשים שיצאו מאותו מקום אבל הם לגמרי מפוזרים ודי כאילו כל אחד עם החוויה שלו והתמודדות שלו, ומגבשים אותם רגע סביב אותו צורך ומעתיקים אותם רגע. אז בסוף פרמדיקים זה היה מאוד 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 בעל מוטיבציה. ברגע שנותנים לו מטרה מסוימת ויש לו מה להשיג, אז הוא נטרף על זה. וזה למה אני חושב שלא היינו מצליחים לגייס את הקהילה הזאת בלי הקמפיין. זאת אומרת, הקמפיין לא נתן רק כסף, וזה חשוב להבין. הוא נתן מטרה משותפת, איזשהו ייחוד מסוים, שהקהילה רצתה להתגייס סביבו. זה אני חושב פוגש בפרט פרמדיקים, אבל גם כל ישראלי. כשאתה עושה קמפיין ואתה מבקש ממישהו להיות שגריר, אתה מבקש ממנו לעזור. וישראלים אוהבים לעזור. ויש פה איזה עניין כזה שאנחנו באמת רואים שהקהילה, בזכות הקמפיין,
נהרה לתוך הדבר הזה, ואני באמת אומר, זה לא היה יכול לקרות בלי זה. זאת אומרת, נכון, אנחנו לא רק רצינו כסף, אבל זה באמת גם קרה שלא קיבלנו רק כסף, ואני יכול להגיד שאם אנחנו מסתכלים על היום שלפני והיום שאחרי, הכי מרגש זה בעצם הפרמדיקים החדשים שמתגייסים לצה"ל. שמעתי מאיזה חבר של המשפחה, שהחברים שלו, הבת שלהם מתגייסת עכשיו לפרמדיקים, והוא הזכיר את העמותה, והיא עוד לפני שהיא התגייסה, היא כבר הכירה את העמותה, התלהבה ממנה, וידעה שמחכה לה משהו שיתמוך בה בקצה הדרך. וזה בגלל הקמפיין. אין מה לעשות, כסף עושה אימפקט, וההייפ השיווקי שקיים מסביב הדבר הזה הוא גדול, כי אתה מרכז מאמץ, כי השיטה שג'יי גיב מסדרת היא שיטה טובה. וזהו, אני מקווה שהמחשתי בעצם את ההבדל בין נגעת בנקודה, אלעד, מאוד מאוד חשובה, ניגע בזה אולי בסוף שנעשה קלוז'ר להכל. אחד העקרונות הליבה שהופכים קהילה לקהילה וגורמים לאנשים להיקשר, זה באמת החזון המשותף, המטרה. וכמו שאמרת פה, האמצעי היה לעזור, אבל המטרה הייתה באמת שאנשים שהרגישו שצריכים את הסדנאות עיבוד חוויות לחימה, את מי שיראה אותם ויחכה להם שם גם אחרי האירועים ואחרי השירות. אני רוצה דווקא להפנות לך את השאלה הבאה, בתור מי שאלעד הוא בעצם, הוא יזם את העמותה, אבל אתה נכנסת בשלב יותר של הקמפיין ולהפוך את זה לקהילה מתגייסת, כשבוחרים מטרה די ספציפית ומוגדרת, לרתום את הקהילה. יש לפעמים יכול להיות חששות, האם זה לא ידבר לכולם, או איך משכנעים את כולם שזה רלוונטי להם, אתה יכול לשתף אותנו איך זה היה אצלכם? אז האמת שזו נקודה מעניינת, כי בהתחלה אנחנו שיווקנו את עצמנו בעיקר בעולם העיבוד הרגשי. כלומר, רצינו להוציא פרמדיקים למסעות עיבוד רגשי אחרי לחימה, וזה כמובן מבורך על ידי כולם וכזה, אבל היו הרבה אנשים שהרגישו שזה לא שייך אליהם, כלומר, הם חושבים שזה מבורך, ובזה זה נגמר. ואז עם העלייה לקמפיין ויחד עם אתר שהיה מנהל קמפיין שלנו, הבנו שאנחנו רוצים שנייה לשנות את המסר שאנחנו מדברים אותו, וגם לצד להוציא פרמדיקים למסעות עיבוד רגשי, לדבר על זה שהקמפיין הזה הוא בעצם קמפיין להתחלה של קהילה ולבנייה של עמותה שתשרת לא רק את האירוע הזה, וככה גייסנו עוד הרבה אנשים. אני חייב להגיד שהחלחול של המסר הזה עד הסוף קרה עם המון עבודה, כאילו הצוות שלנו של הבנות שהיו אחראיות על הקמפיין, ממש עשו טלפונים לכמעט כל הפרמדיקים הצבאיים שהיו בהיסטוריה, וסיפרו להם ודיברו איתם, וזה היה, כאילו, זה דורש הרבה עבודה להעביר מסר, אבל בסוף נראה לי שזה יסתדר. אתם יכולים, אני חושב שזה קודם כל נקודה חשובה, הנושא של תחושת שייכות, כאילו דיברת לא כולם הרגישו שייכים, אתם יכולים לתת לנו אולי איזה דוגמה 2 או דגש 2, שאלה פתוחה לאלעד ואתה, לספר פה לחברי הפאנל, סליחה, הזום, אני בטוח שיש הרבה אנשים שנמצאים בנקודה הזאת, איך הופכים מקהילה שמורכבת מכמה חלקים או מכמה גוונים, איך הופכים אותם בסוף לאיזו יחידה אחת שמתגייסת עבור מטרה כזאת? אמרת בעצמך, לא כולם מתחברים, או חלק יותר חשוב, פחות חשוב, אם יש איזה דגש 2 שהרגשתם, פה יש את הקליק, פה הפכנו את זה לאיזה ראש חץ אחד באמת שנע לכיוון מטרה מסוימת. אלעד קצת נגע בזה מקודם, אבל בעיניי זה שני דברים תכלס. אחד, הראשון זה אנחנו הרגשנו שאנשים שלנו רוצים לעזור ומחפשים לעזור, והרבה פעמים לאנשים יותר קל לעזור לאנשים אחרים מאשר להגיד שהם בעצמם צריכים עזרה. אז אם אנחנו אומרים לו, אתה לא עוזר לעצמך, אלא אתה עוזר לחבר שלך שעכשיו בעזה, אז הם נרתמים, וזה עבד כמו קסם. גם פרמדיקים הם כאילו קצת מעצם הגדרתם כאנשי רפואה שרוצים לעזור לאנשים אחרים, זה מה שרתם אותם בסוף. והדבר השני שאני חושב שעזר זה שהיה לנו איזשהו proof of concept. כלומר, זה לא שהקמנו קבוצת וואטסאפ ואמרנו יאללה אנחנו עכשיו מתחילים לגייס כסף, אלא לפני שיצאנו בקמפיין גיוס מצאנו כל מיני דרכים לשנורר, אני אומר במרכאות, כל מיני כספים בשביל להוציא 100 פרמדיקים לעשות עיבוד רגשי. אחרי זה כשאמרנו לאנשים עכשיו אנחנו צריכים את עזרתכם בשביל להרחיב את הפעילות, הם ידעו שיש על מי לסמוך, והם ידעו כלומר שיש פה משהו אמיתי שקורה, והם לא סתם בזבזים את הזמן ואת הקשרים שלהם לטובת משהו שלא ירים ראש. אני מבין, בעצם אתה נוגע פה בנקודה מאוד מאוד חשובה. לפעמים שיש לנו הרבה קבוצות שאין
הן דוחפות בגדול את אותה מטרה, אבל כל אחד הוא קצת מכיוון אחר, אם מוצאים איזה ערך אוניברסלי, במקרה הזה של סיוע, נכון? כאילו כולם יכולים להתחבר, אז הרבה יותר קל לייצר מעטפת שגורמת לזה מקבוצות שרצות לאותו כיוון, לאיזה באמת קהילה מתגייסת ונכנסת תחת אותה אלונקה. אלעד, הייתי שמח לשמוע דווקא אולי על איזה אתגר, כאילו בסוף הסיפור שלכם היה נורא ורוד מבחינת התוצאה בשטח, וזה התחבר נורא יפה. אני בטוח שהדרך הייתה מלאה באתגרים, או לא מלאה, אבל היו אתגרים. ספר לנו על איזה אתגר אולי שצץ מול הקהילה, מול השגרירים, ואיך פתרתם אותו. אני חושב אני לא יודע אם היה, אם יש לך, אני לא זוכר שהיה רגע של משבר, שבו אמרנו כאילו, היה איזה טעות או איזשהו משהו כזה. אני כן חושב שאנחנו לא ידענו מה הולך לקרות. אנחנו התחלנו את הקמפיין, ואנחנו באנו מאוד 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 צנועים לסיפור הזה. אמרנו, אם נשיג 80,000 שקל נהיה בעננים. ואתה, אם עולה לך איזשהו אתגר, אני אומר, פתח מיקרופון. אני, אני לא יודע אם זה מתאים לפאנל פה, האתגר הזה, אבל אני הרגשתי קושי אישי, כאילו, כי ביום הראשון שקמנו לקמפיין היה לנו כבר 400,000 שקל בפרויקט, ופתאום אתה מסתכל ואתה אומר, וואו, כאילו, האם אני ראוי לזה? כאילו, האם זה משהו, אתה יודע, האם הקמנו את כל התשתיות הבירוקרטיות שמתאימות לסיפור הזה, ואיך עברנו את זה? אני חושב, אה, עם אנשים טובים לצידנו, זה מה שהיה, ולסמוך אחד על השני. זו נקודה מאוד מאוד מעניינת, תמיד אנחנו באמת, השאלה התחילה ביקשתם להציף אתגר, אבל הרבה פעמים בטח שמדובר בקהילה, ומה זה, ומישהו יושב פה כנראה מוביל, או עתיד להוביל, או נמצא ככה בשפיץ שמונחה את הקהילה, יש בזה משהו שירות נורא מלחיץ, גם להוביל אנשים ולהצליח, כאילו, או לגלות שזה קורה בענק. האם אתם רוצים לשתף אותנו בתחושות שזה דווקא הצלחה, לא רק התגברות על אתגרים, אלא הקהילה יצאה למהלך, הצליחה בגדול. איך מתמודדים עם זה עכשיו? יש ציפיות, יש סטנדרט נורא גבוה, אתם כמה שבועות אחרי הקמפיין, איך זה השפיע, לאן לוקחים את זה? זה היה, האמת, זה מדהים. כאילו, אני ואתה מנהלים הרבה פעמים ביחד, ואנחנו כאילו לפעמים בנקודות מסוימות אני האבא והאבא שלא חושב על הדברים, ואתה הוא קצת לפעמים עם הלחוצה, ולפעמים זה מתהפך, אבל בסוף אני יכול להגיד שהנקודה שבה הרגשתי שהקמפיין באמת כבר שם אותנו במקום אחר, זה לפני חודש בערך, פרמדיק מיחידה רב-ממדית נפצע בעזה, ואנחנו, אחד הדברים הראשונים שעשינו זה הקמנו את מערך הסיוע לנפגעים, לפצועים, שבאמת בלי כסף אין לך מה לעשות שם, אתה לא, כאילו. ו... ואותו פרמדיק שנפצע בעזה, יש לו אח, 2 מעליו, שהוא גם פרמדיק בדובדבן, שבאותו יום שהאח שלו נפצע, היה אמור להיכנס בעצמו לעזה. ולפני שהוא נכנס לעזה, הוא בסוף לא נכנס בסוף, אבל לפני שהוא נכנס, כשהוא היה עוד אמור להיכנס, הוא שלח לי הודעה ואמר לי, אלעד, הבנתי שאתם גם דואגים לפצועים, אני נכנס היום לעזה, אח שלי נפצע, אני סומך ואני יודע שאתם תדאגו לו. ואי אפשר להסביר את התחושה הזאת, כאילו שאתה, שבזכות זה, בזכות הדברים שאנחנו נותנים להם כשהם מגיעים לבית חולים, כשאנחנו באים ומחזקים אותם ומביאים להם דוגמאות של פרמדיקים שנפצעו קשה גם והשתקמו, והכל קורה בזכות הקמפיין, כי מעבר, כמו שאמרתי, להון הכלכלי שאתה צובר, אתה צובר גם הון אנושי איתך. זה הרגע שאמרתי, איזה זכות יש לי שקיבלתי את הסכומים האלה כדי להוציא אותם על הדברים האלה. וזה כאילו הרגע שמבחינתי הרגשתי זה, ואני גם אשתף עוד משהו קטן. לפני שבכלל התחלנו עם ג'יי גיב, יש לנו 2 בנות בשם טל וליאת, שהם ניהלו את כל גיוס התרומות. אמרתי להם, תקשיבו, התלבטנו את מי לקחת, היה עוד איזה חברה כמו ג'יי גיב וכאלה. אמרתי להם, תקשיבו שנייה, אני רוצה שתבינו, אם מה שהם נותנים, זה משהו שאנחנו יכולים לעשות לבד, והם סתם גוזרים עלינו קופון,
או שזה משהו שאנחנו כרגע, כי כולנו נון-פרופשיונלס, לא יכולים לתת. ואחרי הקמפיין אני יכול להגיד, כאילו באופן חד משמעי מוחלט וזה, שהתשובה ברורה, כאילו. אז כל תודה רבה על הקומפלימנט. לא נפגשנו מראש, לא תיאמנו את זה, כמו שאומרים. אבל אני אחלץ ככה מהדברים שלכם את המסקנה האחרונה, ואז גם נעבור לעמותה הבאה. שאחד הדברים החשובים בקהילה זה, כמו שאמרנו, זה הרבה קשר של תן וקח. לפעמים אנחנו מבקשים מהקהילה להתגייס ולסייע ולקחת חלק, אחד הדברים שאנשים מחפשים בקהילה זה תחושה טובה של משמעות, אבל לפעמים, כאילו באקטיביות שלהם שהם משמעותיים, אבל צריך לזכור שהרבה פעמים חובה עלינו כמובילי הקהילה, או הפלטפורמה שמכילה את הקהילה, גם לכסות את הצ'קים שלנו במירכאות, ואת ההבטחות, ואני חושב שזה בדיוק הבסיס הבריא הזה בין הקהילה, היכולת של הקהילה להתגייס ולסייע, והיכולת שלנו להחזיר לקהילה ולייצר את אותה הדדיות ותחושה של משמעות לשני הצדדים. יש שאלה בצ'אט, שנשאלה על ידי עדי דגן, האם יש לכם איזושהי נוכחות במדיה, או שזה היה רק הקמפיין? אז נענה על השאלה הזאת, ואז נעבור לעמותה הבאה. יש לנו אחלה נוכחות, מזמינים את כולם לעקוב. באינסטגרם קוראים לנו ABY, כמו Always Beside You, פרמדיקס, וגם בפייסבוק. מעולה, מעולה. אני אגע במילה קמפיין הוא סוג של ספרינט, הוא לקחת איזה פוטנציאל גולמי ולשייף אותו לאיזה חודשיים שלושה ולצאת לספרינט, אבל הדיגיטל ונוכחות וקהילה זה משהו שצריך לדעת לשמר ולייצר כל הזמן, אז נורא חשוב לחדד ולדייק בין השימוש הרגעי של הקהילה, של המדיות, של הכלים שלכם בזמן קמפיין, לבין התחזוק השוטף כמו כל דבר בחיים, וזה תודה רבה לאלעד ועתאי. ונעבור עכשיו לתרז, תרז ממרכז סיוע נפגעי נפגעות תקיפה מינית גליל גולן, שגם עשיתם קמפיין בחודש מאי, יוני, תקנו אותי כבר, החודשים פה רצים מהר מאוד. מאי? ינואר. ינואר, וואו, השנה הזאת עפה. אז תרז, קודם כל תודה רבה שבאת ומשתפת אותנו מהזמן והתובנות שלך. אשמח שתספרנו באמת בכמה מילים על העמותה, וקצת על הקמפיין, ובאמת בעיקר, כי להבדיל אולי כולנו בשנה מטורפת ומציאות הזויה, אבל אתם אולי באמת כמי שיושבים בצפון ונותנים מענה לתושבי הצפון, ספר לנו באמת רגע על הקהילה שלכם, מצב הצבירה שלכם בעת היציאה לקמפיין, ובעצם בעת ההחלטה להפעיל במרכאות את הקהילה. אז אני אתחיל ואני אגיד שהסיפור שלי כרגע הוא הסיפור של הארגון. יש לי בעיות אינטרנט כי אנחנו מפונים, אז אני יושבת על ההוטספוט של הפלאפון, אז אני מתנצלת אם אני אעלם ואחזור כל הזמן. אז בעצם אנחנו ארגון, אנחנו פיזית יושבות בקריית שמונה, אבל אנחנו ארגון אזורי שעובד בכל מרחב הגליל המזרחי, גולן ועמק הירדן, כשהפעילות שלנו מתחלקת לשני חלקים. חלק אחד שהוא העיקרי שעל בסיסו קמו מרכזי הסיוע בישראל, זה כל העולם של סיוע לנפגעות ונפגעי תקיפה מינית מכלל הגילאים, כלל דתות, מינים, מגדרים, רקעים אתניים וחברתיים. כשהסיוע הזה מתבצע גם בקו סיוע חירומי שעובד 24/7, כל 365 ימים בשנה, ליווי להליכים משפטיים, סיוע בתיאום טיפול, סבסוד טיפולים וכולי. והפן השני זה סיפור של חינוך והסברה כדי למנוע המשך פגיעות מיניות בישראל, ואנחנו עובדות במרחב הצפוני בעיקר. אנחנו עובדות עם ילדים מכיתה א' עד גיל הזהב, הורים, אנשי חינוך, בסדנאות ופעילויות הסברה, גם במרחבים פורמליים וגם בבלתי פורמליים. ובעצם מה שהמוסדות המדינה והכנסת הבינו, אני חושבת בפברואר או מרץ, היה על זה דיונים בכנסת על פגיעה במרחבי פינוי, או על סיטואציות רגשיות ודוחק מאוד גדול שחוו הרבה אנשים שמגיעים מרקעים של פגיעה להיקרא לדגל הזה. אבל כולנו פוננו מהבית, שזה אומר, אנחנו ארגון שמושתת על כ-100 מתנדבות שעונות לקו סיוע ולוואטסאפ סיוע,
ועוד משהו כמו 20 מנחות ומנחי סדנאות. וגם אנחנו כעובדות, וגם מלונות, דירות שכורות, אולמות ספורט, שחלק מצאו את עצמן ישנות בהן חודש עד שמצאו פתרונות אחרים. והיה לנו ברור שאנחנו נצטרך להיכנס לתוך המרחבים האלה, ולא היה עם מי לדבר. אני חושבת שפה מתחיל גם הסיפור שלנו. יש עד היום הרבה מאוד ברדק לוגיסטי ובירוקרטי בתוך מרחבי הפינוי ובתוך מרחבי החינוך, ואנחנו נדרשות להתמודד עם כמה ארגונים או כמה רשויות נגיד מקומיות שאחראיות לתושבים ששמו אותם באותם מרחבים. יכול להיות שיש רצון טוב, אבל ולא טכנית, על לאפשר לנו להיכנס לעשות התערבויות. והנושא שלנו באופן כללי ביומיום הוא לא נושא סקסי לגיוס משאבים. כאילו אף אחד לא רוצה לשמוע על פגיעה מינית, וזה גם משהו מאוד אנושי. אנחנו גם מאוד מבינות זה חלק מהעבודה שאנחנו עושות, להתיר את קשר השתיקה ולהסביר למה צריך לדבר על הדבר הזה, אבל זה לא משהו שנורא קל לגייס אליו כסף. זה העבודה שלי ב5 שנים האחרונות, והפינוי עם המלחמה וההתמודדויות שראינו במרחבי פינוי, והצרכים העולים של סבסוד בטיפול לנפגעות ונפגעים שכבר עבדנו איתם לפני, גרמו לנו להרגיש שיש פה הזדמנות, שיש לנו איזשהו, נקרא לזה קייס, שאנחנו יכולות לעשות משהו שהוא פומבי. הרבה שנים רצינו לחשוב על קמפיין גיוס המונים, וחששנו מזה. אנחנו גם ארגון קטן, אנחנו גם נמצאות בפריפריה, והיה לנו קשה לעשות את הצעד הזה, כאילו, זה בצורה הכי פשוטה, היה לנו קשה להאמין בכלל שאנחנו מסוגלות לעשות את זה. והמלחמה והפינוי היו הזדמנות שכאילו לקח בערך חודש מהרגע שאני העליתי את הנושא הזה בפני הצוות, עד שפנינו לגוני בג'ייגיב, ואז התגלגלנו לסתיו, כי לקח לנו חודש להבין שאפשר לגייס פה את המתנדבות, גם הנוכחיות, ובעיקר מתנדבות העבר. שזה הייתה בעיניי ההפתעה הכי גדולה שלנו. שהבנו שהקהילה שלנו היא לא רק מי שאיתנו עכשיו, היא כל מי שהיה איתנו בעבר, וזו קהילה חזקה שיכולה להגיע למלא מרחבים לאומיים, ארציים, גם היו לנו שגרירות שהגיעו לאנשים בחול, שלא צפינו בכלל שהן יגיעו אליהם. אז אני חושבת שראינו בזה הזדמנות, כאילו אני לא רוצה להגיד שאנחנו ראינו בפינוי הזדמנות, אבל בפועל זה מה שהיה מבחינתנו, כי זה כאילו יותר נמוך מזה לא יכולנו לרדת כבר כארגון, כאילו באמת מפוזרות, היכולת להחזיק את המתנדבות, ההבנה שאנחנו חיוניות כרגע, עוד יותר מחיוניות בימים רגילים, ואני חושבת שסתיו הייתה, צוף הייתה מאוד הכרחית במקום הזה, שהיא כאילו, היא נתנה לנו את החיזוק של כן, אפשר לעשות את זה, ואנחנו עשינו קמפיין מאוד מצומצם, כאילו מבחינת גיוס. ניסינו מצד אחד לא להיות גרידיות, אבל מצד שני להגיד, אוקיי, מה אנחנו באמת מסוגלות לעשות, והפתענו את עצמנו, אני חייבת להגיד. זהו, דיברתי הרבה, אני לא יודעת אם עניתי לא, לשאלה. דיברת מעולה וענית לשאלה ואף יותר, ואני רוצה באמת לקחת נקודה. אמרת בפתח דברייך, אחד הדברים שמאפיינים את הקהילה שלכם פחות או יותר הוא סטינג של מפגשים, כלומר ידעו איפה נפגשים, ובסוף זה מרכזי סיוע, ויש את המרחב הגיאוגרפי שיושבים, וגם הרבה תחושה של קהילתיות ושכונתיות, בטח בפריפריה הגיאוגרפית, ואז אתם מתפזרות לכן כל אחת ממקום אחר, דברים כאלה, ואתם מצליחות לגייס את הקהילה. דברי איתנו בבקשה על נושא הניהול מרחוק של הקהילה. עוד לא נגעתי בניהול הבין דורי, כמו שאמרת על ההווה והעבר, אבל רגע, איך קהילה שהעוגן, אחד העוגנים שלה הוא באמת המיקום הגיאוגרפי והסטינג הקבוע הפיזי, איך מנהלים את זה כשזה מתפזר ככה בכל המציאות הזאת? אז
אני חושבת שככה האתגר המרכזי שאנחנו מתמודדות אותו עד היום זה בעצם ניהול המתנדבות, שבתקופת הקמפיין זה באמת היה השגרירות שהן היו מתוך מתנדבות, מנחות, עבר הווה, עובדות וכולי, והמתנדבות רגילות להגיע למשרד, למשמרת שלהן על הקו סיוע, מגיעות אחת לחודש למפגשי סופרוויז'ן, טיפול בטראומה משנית שהן חוות מהתמודדות עם המקרים, ופתאום אין לנו איפה לפגוש אותן, כי גם הן, אם ניקח רגע, ניתן לכם דוגמה למשל את קריית שמונה, שהיא אחת הערים המרכזיות שלנו באזור, זה קריית שמונה, צפת, טבריה, זה בגדול הערים הגדולות. אז קריית שמונה 22,000 תושבים, 10,000 תושבים נמצאים בטבריה, ועוד 10,000 תושבים, 13,000 משהו כזה, מפוזרים בין אילת, תל אביב וירושלים וכל מיני ערים במרכז. שלא נדבר על המועצות האזוריות שלנו, נגיד גליל עליון ומבואות חרמון, שזה מועצות שנחצו באמצע, חלק פונו וחלק לא. אז גם חלק מהמתנדבות שלנו, חלקן נשארו ב8 קיבוצים באזור, וכל השאר פונו. אז יש הרבה אי ודאות בתוך הדבר הזה, שמוסיפה לזה גם העלייה בצורך בסיוע של נפגעי ונפגעות טראומה באופן כללי, בטח נפגעי ונפגעות טראומה מינית, כי אני כאילו, הסיפור הזה של להתפנות מהבית הוא טראומטי לכולנו, הסיפור של להתפנות מהבית לנפגע תקיפה מינית הוא עוד יותר מסובך, כי אם בקורונה אנשים ננעלו בבתים שלהם בסגר, ולפעמים חלק ננעלו עם הפוגעים שלהם באותו מקום, אז בפינוי לחלק הבית היה המרחב הבטוח היחיד, ועכשיו מישהו הזיז להם אותו, ולחלק אחר, לא רק שהזיזו להם את הבית שלא היה מרחב בטוח כנראה, כי אולי הפוגע שלהם איתם, אבל גם עכשיו שמים אותם עם הפוגע שלהם באותו מקום, ואולי יש גם פוגעים אחרים באותה סביבה. המתנדבות שלנו היו צריכות, וגם אנחנו כצוות מקצועי, ההתמודדות עם סיפורים ואירועים הייתה עוד יותר מורכבת, והיכולת שלנו להושיב אותם רגע ולדבר על הדברים האלה היא הרבה יותר קשה, כי גם אם נעשה 5 זומים בשבוע, זה בכלל לא אותו דבר כמו מפגש אישי. הדבר הזה גרם לנו לעשות הרבה reaching out, שהיה מאוד דומה לקמפיין אגב. כאילו הקמפיין הוא ממש שיקוף של איך אנחנו צריכות לעבוד עם המתנדבות שלנו בימים רגילים, כי כמו שהן היו צריכות להתקשר או לשלוח הודעות לאנשים ולבקש מהם להתגייס אלינו, אז אנחנו צריכות כל הזמן לחפש אותן וליצור איתן קשר, ואם אנחנו רואות שהיה להן שיחות קשות במשמרת, אז זה התפקיד שלנו, התפקיד שלנו הוא לשמור עליהם. אני חושבת שכאילו אם בימים רגילים אנחנו הרבה יותר מוכוונות החוצה, משקיעות פנימה, אבל הרבה יותר מוכוונות החוצה לסייע ולהתמודד לנפגעות ונפגעים ובני משפחה, במלחמה אנחנו צריכות לחלק את הזמן שלנו 50-50 כמעט, כי אם לא נצליח לתחזק מתנדבות, כי נוסיף לזה שהפינוי כאילו לא מאפשר לנו להכשיר כרגע מתנדבות ומתנדבים חדשים, אז זה גם מאוד משפיע על היכולת, על השחיקה של מתנדבות קיימות, ואם לא נצליח לתחזק אותם, זה כאילו לא יהיה לנו מי שימלא קו או ילווה נפגעות ונפגעים לבתי משפט. ואני חושבת שזה מאוד השתקף בקמפיין. עצם זה שהן הרגישו שהן יכולות בכמה הודעות או כמה שיחות לאנשים שהן מכירות בכמה ימים האלה, להביא עוד תקציב או לעזור לנו לייצר עוד מרחב לילדים בטבריה שנקיים בו סדנאות, או עוד סבסוד לטיפולים לנפגעות שחוו הצפה רגשית מאוד גדולה בעקבות החטיפות והחזרה של השבויות והסיפורים שיוצאים גם מיום הטבח וגם אחריו. זה נתן להם תחושה של מסוגלות הרבה יותר גבוהה ממה שהן, כי לפעמים החיים שלנו בקו סיוע זה להרגיש חוסר אונים, כי אנחנו רק עושות סיוע, אנחנו לא עושות טיפול. אני יכולה לנהל שיחה וכל מה שאני רוצה זה ללכת לחנוק את הפוגע שלה, אבל אני לא באמת יכולה לעשות שום דבר אקטיבי. אם היא לא מוכנה ללכת להגיש תלונה, או אם היא לא מעוניינת, או אם היא גם לא רוצה טיפול, אין לי מה לעשות עם זה. אני רק יכולה להיות פה איתה ולהגיד לה, זה מה שאני יכולה, בזה אני יכולה לעזור.
אז הקמפיין היה איזשהו שבירת שגרה בקטע הזה, כי פתאום זה נתן תחושה של וואו, כל שיחה שאני יכולה לנהל יכולה להיות הצלחה. לא כל שיחה שלישית לפעמים החוויה. אז אני חושבת שזה גם היה מאוד מגבש בשביל המתנדבות וחברות הקהילה שלנו, ונגיד חברות קהילה שכבר לא מתנדבות פעילות, אגב, החיבור שלהן היה עוד יותר חזק, הן הרגישו שפה הן יכולות לעזור, כי קו סיוע הן כבר לא יכולות לקחת, הן מבוגרות מדי, הן כבר תשושות מזה וכולי, אבל בזה אני ארים טלפון לכמה מכרים שלי שיכולים לפתוח את הכיס, זה אני יכולה לעשות. וזה היה סופר משמעותי, כי זה גם נתן תחושה שוואלה רואים אותנו כארגון, גם אנחנו רואות אחת את השנייה, וזה מאוד משמעותי. מהמם, בעצם, קודם כל, נתת פה, אני חושב, הרבה זהב, נקרא לזה, מהעבודה היומיומית שלכם. אני חושב שלפעמים אנחנו פועלים מאינטואיציה או מכורח הנסיבות, ובאמת אם אני אנסה רגע להוציא מהפעילות הפרקטית שלכם, עקרונות אולי שמסייעים לניהול קהילה במשבר, אין לי כותרת אחרת לקרוא לזה, בגלל הנסיבות, בגלל המיקום, בגלל התוצאות בשטח, אז קודם כל נגעת אחד בנושא של תחזוק. הרבה פעמים אחת המטרות שלנו בקהילה היא להפעיל אותה, נכון? לממש את הייעוד שלה. ומשבר גורם לנו בעל כורחנו, או ממליץ לנו לעצור רגע וגם לחזור ולתחזק את הקהילה, לזכור שגם חברי הקהילה צריכים התייחסות, אני חושב שזה טיפ נורא נורא חשוב, כשמנהלים קהילה במשבר או קהילה בשינוי, בהפרעה, לזכור שגם הקהילה מורכבת מפרטים שנמצאים כל אחד חווים, והתפקיד עכשיו של הקהילה הוא לא רק לממש את ייעודה החוצה, אלא גם הוא לזכור שהיא עושה את זה פנימה כלפי חברי הקהילה, זה אחד. שתיים, אני חושב שמה שאמרת פה, וגם זה נורא חשוב, הנושא של לחזור לבסיס. כל הפעמים שאנחנו, הנושא של ריטואלים, והיה פה עמותה צבאית, אז פעמים שהיה בצבא נגיד יודע, שמותקלים או משהו, יש סט פעולות או פקודות, או נורא ברור כדי להכניס את הבן אדם ישר למוד של פעולה ומה שהוא מכיר, אז גם זה, זאת אומרת, לזכור שהקהילה צריכה לתחזק, ובמקביל, יש מה שמלכד אותנו, יש את הייעוד שלנו, יש לנו את היכולות שלנו, לעזור להם מאוד מהר, לאנשים לחזור לבסיס, והדבר השלישי בעצם לייצר את האקטיביות שוב. אז תחזוק, החזרה לבסיס, או להזכיר את דפוסי הפעולה שאנחנו יודעים לעשות, גם שאנחנו מחוץ לבית, או גם שהקהילה שינתה לא את הצביון שלה, אבל את הצורה שלה, ולגרום לאנשים להיות אקטיביים, ולהיות אקטיביים למענם. אני קלטתי נכון? לגמרי. אחלה, מעולה. אז קודם כל אני אודה לתרז, ויש שאלות בצ'אט, ראיתי שהחלקם ענו, יש גם כאלה שנענה בסוף כללית. האם יש פה מישהי שרוצים להעביר שאלה לתרז על מרכז הסיוע, או להתמודדות באמת של קהילה במשבר נקרא לזה, או ניהול קהילה באירוע קצה? אחלה, כנראה שהכל היה מאוד... יש דבר אחד שכן הייתי אומרת, שזה לא מתאים לכל אחד, ולאורך הדרך, אמרתי לצוף את זה כמה פעמים, יש שגרירות שוויתרתי על להמשיך להשקיע ולדרבן אותן, כי ראיתי שבאמת הן מתמודדות עם קושי, ניסינו כמה פתרונות של איך הן יכולות לעבור את המשוכה הזאת של הקושי לפנות, החוסר נעימות, זה באמת סיטואציה מאוד מורכבת, וחשוב לנהל גם את הכוחות שלכם. לא על כולם צריך להתאבד, היה לנו 120 ומשהו שגרירות רשומות לדעתי, אני חושבת ש70 היו בפועל פעילות, מתוכן 50 היו מגייסות מאוד חזקות, אבל מאוד מהר הבנו שזה באמת צריך לנהל את ההשקעה האם כל השגרירים פעילים או לא. זה שיש לכם 120 לא אומר שכל ה-120 חייבים לעבוד, ולא אומר שאתם צריכים להשקיע בזה אינסוף שעות ביום. ממליצה כן להשקיע בנכשלי ביט. בזה כן כאילו משהו שמאוד ככה עם רוני וצוף מהיום הראשון עשינו, זה כסף על הרצפה, ומפניות כאילו ככה נקודתיות של הודעות הצלחנו להחזיר תורמים לזה, אז זה סתם נקודה שהיא באמת טכנית כשמגיעים לקמפיין, אבל חשובה. מהמם, אז תודה על החידוד הזה, ובאמת אני אגיד גם הניסיון האישי, כשאנחנו מנהלים קהילה, אנחנו מנהלים מסה של אנשים, וחשוב נורא לעשות קודם כל תיאום ציפיות, לא כולם יהיו באותו אינטראקציה עם הקהילה, ולא כולם יהיו אותו פעילים, להבדיל, אני זוכר מהסדיר שלי, אני הייתי בצנחנים, ואחרי צניחה 70% מהכוח מגיע, יוצאים לדרך. כלומר, אבל אני חושב שאחד הדברים שאנשים ניגשים להניע קהילה בפרויקט, בקמפיין,
או בסתם פיתוח כזה או אחר, להבין שיהיה לנו שונויות בין האנשים, בין המינון, וכל עוד אנחנו שומעים על איזה ליבה, וכל עוד אנחנו צריכים לשמור על איזה גרעין קהילה אקטיבי וחזק, אז היכולת לנהל את הכדור שלג הזה ולשמור על הנפח שלו היא נורא משמעותית, ואל תהיו קשים עם עצמכם, תנהלו את המשאב, תנהלו את הקשב, תמצאו את הלידרים נקרא לזה, מבחינתי אתם הלידרים של הקהילה שלנו כרגע, שלקחתם חלק פה בזום, אז חידוד מאוד מאוד חשוב תרז, ותודה רבה. נעבור לפאנליסטית האחרונה חביבה שלנו, גלית, מעמותת הלל יוצאים בשאלה. הלל עשו אצלנו כמה גיוסים, ולאחרונה עשו קמפיין, לראשונה השתמשו בקהילה בעצם לגיוס. נשמח לשמוע גלית גם מעט על הקמפיין, וגם הרבה ככה מסקנות ותובנות שדרך עבודה על הקמפיין את יודעת להגיד על שימוש בקהילה. ניתן עוד רק מילה של קונטקסט, גם יצאתם, בעצם הוצאתם את הקהילה אחרי גיוס נורא מוצלח שעשיתם בלי הקהילה לפני, לא הרבה זמן לפני. אז גם על איך מניעים קהילה לא שבעה, אבל שאולי תחושת הדחיפות הכלכלית היא לא מאוד גבוהה, וגם התעסקתם בנושא בלי להיכנס לפוליטיקה שהוא יכול להיות סוג של נפיץ רגע, איך מוציאים את הקהילה ומניעים אותה סביב נושא שהוא בכותרות ושלא כולם לא מרגישים בנוח, איזה תובנות את יכולה לתת לנו באמת בהיבטים הללו? תודה. אוקיי, אז צהריים טובים, גלית, סמנכ"לית עמותת הלל. הלל מסייעת לחרדים בעצם שרוצים להשתלב בחברה, ועשינו באמת שני קמפיינים מאוד מאוד מוצלחים. אני ככה אגיד שהלל פועלת עם 1,600 מתנדבים, 70 עובדים, ותורמים קטנים, יש לנו 8,000 תורמים קטנים שתורמים בשגרה. אז קודם כל הדבר הראשון כשאנחנו עשינו בשני המימונים, במימון ההמונים, והשגנו מסקנות מאחד לשני, זה קודם כל לגייס את העובדים לתוך המטרה הזאת. העובדים הם שגרירים, הם שגרירים מצוינים, אולי לא בהגדרה של שגרירים כמו שאנחנו מגדירים אותם פה, אבל הם בהחלט שגרירים, הם מאמינים במטרה, והם יודעים לדבר אותה. גם אם בעצמם הם לא רוצים לפתוח דף, הם עדיין יכולים לעזור ולהתחבר למטרה ולסייע במהלך הזה. אז רתמנו קודם כל את המנהלות. קודם כל חיברנו את המנהלות תקופה לפני, חודש וחצי לפני, ישבנו עם המנהלות והסברנו להם. חשוב להגיד עוד פעם, אנחנו בתקופה של חוסר ודאות. אתה מתעורר כל בוקר ואתה לא יודע מה יהיה היום, היום זו דוגמה טובה, ובתוך כל הדבר הזה אתה אומר איך אני רותם את האנשים למשימה, כאילו יש דברים יותר חשובים, יש צבא, יש חיילים, יש מפונים, יש... אז באמת קודם כל המטרה הייתה להוריד את ההתנגדויות בתוך הארגון, רגע שיבינו שיש מקום לדבר הזה. אז ישבנו עם פורום הנהלה שבאמת לאט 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 נרתם למטרה. אני חייבת להגיד רגע בהקשר הזה שצוף מאוד הביא את הרוח, ואני חושבת שזה מעבר לכל הפלטפורמה שאתם מביאים והכל, יש לזה המון המון משמעות, כי בסוף הפרויקטים האלה מונעים מאנרגיה, צריך את האנרגיות הגבוהות האלה. אז צוף תודה על זה, גם ברגעים שכזה אמרנו, נו, איך נעשה את זה, תהית שם כדי להגיד, זה קורה, זה יקרה, אין בעיה. אז קודם כל, באמת את השלב הראשון גייסנו את המנהלים של הארגון, שהם ידברו את זה, כי בסוף אם מגיע המנכ"ל מלמעלה והסמנכ"ל, ומתחילים לדבר לעובדים, מתחילה התחושה שהם לא מחוברים לשטח, הם לא יודעים מה קורה, יש הרבה דברים בשוטף, והמצב הרגשי, כל הדברים שאנחנו תמיד יודעים לתרץ, במיוחד שזה מדובר בגיוס כספים, שזה משהו שעובדים לא אוהבים להתחבר אליו. אז קודם כל הורדנו את זה לשדרה של ההנהלה, וההנהלה הורידה את זה לעובדים, שזה מאוד חשוב, כי ברגע שכל מנהלת ישבה עם הצוות שלה, עם התחום שלה, והתחילה לדבר את זה, זה עבד. אחר מכן עשינו זומים שבהם המנכ"ל הסביר, ואחר כך עשינו זום רגע לפני תחילת המימון, ועשינו את כל הדברים האלה, באמת כדי שהם יהיו מחוברים ויבינו בדיוק לאן אנחנו רוצים,
וגם חיברנו אותם ברמה המאוד שהם חלק, הם לא רק בצד של הכסף, הם ממש ממש חלק. הם יודעים באיזה יום יצא פרסום, ומתי יעלה בפייסבוק, ומתי יעלה בעיתונות, ומתי השגרירים מתחילים, וממש ממש ממש ממש. דבר נוסף שעשינו, זה כל הסניפים, עצרנו עבודה ל3 ימים במרכזים שלנו, ו3 ימים עבדנו במימון. חילקנו את כל התורמים הקטנים גם לעובדים, והם התחילו לעשות טלפונים ולגייס בעצמם. זה נותן תחושה מדהימה, גם שאתה חלק ממשהו מאוד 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 גדול. וברגע שאתה עוצר עבודה ל3 ימים, ואתה אומר, כל אחד לוקח על עצמו משמרת של 4 שעות במהלך היום, ועושה את זה, זה כיף. זה פשוט, אני יודעת שזה נשמע מוזר, אבל זה כיף. אז באמת, וגם הסניפים, המרכזים שלנו הפכו להיות יותר באווירה, פתאום שמנו אוכל בזמן ארוחת צהריים לכולם, וחטיפים ושוקולדים ופירות, היה כזה מין וייב כזה נורא נורא כיף. ותמיד שמנו, תמיד הטלוויזיה עובדת, מחוברת למחשב עם המסך כדי לראות את הכסף עולה. זה סוג כזה שכולם רגע, הנה עוד רגע מגיעים לשם, עוד רגע מגיעים לשם, זה מגיעים לזה. אז זה גם משהו שמאוד מאוד חיבר את העובדים לתוך המימון המונים. ואנחנו צריכים את העובדים, כי במקרה שלנו אנחנו רצינו להקים מרכז בתל אביב, וזה לטובת הקהילה, לטובת היוצאים בשאלה. וכדי להגיע ליוצאים בשאלה, היינו צריכים את העובדים, שיהיו מחוברים, שיגייסו את היוצאים שיבואו גם לעשות שיחות טלפון. אז גם היוצאים באו לעשות שיחות טלפון. וגם הם התגייסו לטובת זה, וממש הגדרנו מפגשים שהם כאלה של בירה, פיצות, חגיגה שלמה, סביב הדבר הזה. אז באמת כל הארגון היה על זה, כאילו, זה היה המהות, כאילו גם ידעו שאי אפשר לבקש לא מהמנכ"ל ולא מהסמנכ"ל ולא מנהלת גיוס משאבים, אי אפשר לבקש כלום בימים האלה כי אנחנו שם, כולנו העיניים שלנו לשם, וגם ביקרנו במרכזים, אני חיפאית, נסעתי לירושלים, תל אביב הגיעו לחיפה, עשינו ממש כזה, כדי לתת להם תחושה שזה משהו מאוד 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 גדול ומשמעותי. אנחנו החלטנו לצ'פר אותם מאחר וזה לא מדובר במסגרת התפקיד שלהם, צ'יפרנו אותם גם בביימי, שגם מאוד מאוד פינק. את נוגעת? טוב, כן, כך, בסדר. את נוגעת בהמון המון דברים, שאני חושב שהם כאילו ממש מתנות לאנשים פה של עקרונות הפעלה לקהילה, נגעת בין השאר כמו כל דבר בחיים שצריך מה שנקרא את הנחשון בין המנדב, את הראשון שיכנס למים, אז גם שאנחנו רוצים להניע כל קהילה, ואצלכם בעצם זה מגוון, כי זה לא קהילה וולונטרית או דיגיטלית, זה בעצם קהילה שבניתם, הלחמתם חלקית אד-הוק למשימה, עובדים, מתנדבים, היוצאים בשאלה עצמם. את אומרת, אחד, צריך את הראשונים שיבואו דוגמה, כאילו אי אפשר לצאת לדרך ולחשוב איך אני רותם את החבר ה-300, אני צריך את ה-20 הראשונים שיעשו את זה, וזה נורא נורא חשוב. 2, דיברת על היכולת לראות את כל מרכיבי הקהילה, וזה מתחבר קצת למה שגם תרז אמרה מקודם, לא כולם יהיו פעילים בקהילה שלנו חברים באותו מידה, ולא על כולם אני יכול לשים את אותו לחץ על הכתפיים. יש מי שחודשיים צריכים לעצור ושלוקחים את הקהילה שלנו לפרויקט, צריכים להוביל, ויש מי שיבואו לשני משמרות ואני בונה עליהם ואני מנתב גם את התנועה של הקהילה בהתאם לזה. דיברת פה גם על נושא של מסר סמוי, מסר גלוי, נכון? שאנחנו יוצאים למהלך שאנחנו רוצים לשווק לקהילה שלנו, שהוא מאוד מאוד חשוב, הוא מאוד מאוד גדול, אבל אנחנו מביאים איזה מתנדב שיוביל אותו, אבל עשינו בילדאפ נורא גדול לקהילה והוא יסתכם בשתי פוסטים, אז אנחנו אומרים אחד בפה אבל אחד בלב. עצם זה שמובילי הקהילה והדמויות המפתח שאולי רוב הקהילה מכירה היו ונכחו, זה עזר לייצר גם מסר גלוי שהקהילה עכשיו יוצאת לאירוע שהוא חשוב לקהילה, אבל גם מסר סמוי הלכה למעשה שבאמת כל פעם משהו חשוב לקהילה, ואני חושב שכל הדברים האלה ביחד, ההיררכיית מחויבות, הגרעין שמוביל, המסר הגלוי והסמוי בין מה שאנחנו מדברים וגם לתת לו ביטוי בשטח במעשים שלנו, מייצרים את אותה אנרגיה שדיברת בקהילה, ואני חושב שזה עקרונות מפתח לכל מי שטועה איך מניעים קהילה, איך מזיזים את האנשים, איך מביאים חבר'ה להרגיש את הדחיפות הזאת בתוך הקהילה. הייתי כן רוצה לא להקשות אלא אולי להבין, בסוף בפרקטיקה הכסף שירת רק חלק מצרכי הקהילה. בית בתל אביב,
איך אני לוקח לפעיל הלל בירושלים במרכאות, שיחצה את כביש 1 ויגייס כסף לתל אביב? אז אני אגיד ככה, ברגע שאתה פותח מימון המונים, מעבר לכסף שזה כבר דובר פה, נפתחים עוד הרבה הזדמנויות. וזה פשוט מדהים כל פעם מחדש שזה קורה. אז כולם מבינים את זה, וזה סוג של הפתעה מה ייפתח הפעם. אני שמחה להגיד שבעקבות המימון המונים למרכז בתל אביב, בזכות זה הגיע לכל, אנחנו כמובן מחשבים את כל המתנדבים שלנו ואת כל התורמים שלנו, אנחנו שולחים הרבה מיילים תוך כדי ווואטסאפים במהלך הקמפיין. בעקבות הדבר הזה פנתה אלינו מתנדבת בחיפה, מתנדבת בהלל חיפה, שמתנדבת במרכז הקטן והחמוד, במרכז קטן יש בחיפה, ואמרה לנו, יש לי מקום ענק של 400 מטר, פסיכי, כאילו באמת מקום פנומנל, מאובזר ברמות שאנחנו עוד לא מבינים בכלל את הסדר גודל של השחייה. והיא אמרה, אני רוצה שתיקחו אותו, אני עושה לכם מחיר מיוחד, זה חלק מהתרומה שלי לקהילה, חתמנו איתה על חוזה ויש לנו מקום חדש בחיפה, וזה בלי קשר למימון המונים. אז זאת ההבנה של משהו חדש קורה, מה הוא הולך להביא איתו, אז אנחנו כבר מבינים את זה ואנחנו יודעים את זה. אז כולם נרתמים לטובת הדבר הזה. אני אגיד גם שבהלל בכלל, התפיסה היא שכאילו באמת שיהיה היוצאים מאוד עוברים ממקום למקום. הוא יכול להתחיל את היציאה בירושלים, ואז רגע וואי בא לי לגור בתל אביב, ואחר כך אני רוצה ללמוד בטכניון אז אני עובר לחיפה. אז ההבנה היא שהיוצאים עוברים ממקום למקום למקום, אז זה גם משהו שאנחנו רוצים לעשות לטובתם, וגם ההבנה שבסוף מרכזי הלל מאוד דומים בצורתם. אז ברור שאם תל אביב יזכו ראשונים במבנה חדש, אז ברור שאחר כך חיפה ואחר כך ירושלים, ברור שיהיה פה איזשהו, זה ישפיע על כולם, ואנחנו גם אומרים את זה, בתוך הזומים הם עובדים, אנחנו אומרים את זה, אנחנו מגייסים את תל אביב, אנחנו יודעים שחיפה צריכים, חיפה הם הבאים בתור, יצא שחיפה הקדימו את תל אביב מסיבות אחרות. אז זה חלק מזה. עכשיו גם כל אחד, אני מתנצלת, פשוט קיבלתי הודעה שהרגע ביטלו לנו את הטיסה להיום. אני אמורה לטוס היום בלילה. אז זהו אני אגיד שבנוסף לזה עוד הזדמנויות שצצות בתוך הדבר הזה, זה המון מתנדבים שרוצים לבוא לסייע, דיברתם על זה גם כן פה, המון מתנדבים נוספים. אנחנו רואים שכל מערך ההתנדבות שלנו נערך בזמן מימון המונים למה הולך לקרות עכשיו. כי זה הדבר הסופר משמעותי, שנצליח לתת מהירות תגובה, כי אחר כך אנחנו משאירים שגרירים שליליים ומאוכזבים מחוץ להתנדבות. אז כל הארגון מונע סביב הדבר הזה. אי אפשר להגיד שהמימון המונים יושב על מחלקת גיוס כספים. זה לא יכול לקרות, זה צריך להיות שיתוף של כל המערך, כי ההשלכות של זה הן מטורפות לארגון. אני אגיד בנוסף, שחיפשנו תקופה מאוד מאוד ארוכה. המימון הראשון שלנו היה לבית של הלל, שזה מקלט חירום, שזה אופרציה מטורפת מבחינת הרווחה, סטנדרטים מאוד מאוד גבוהים, צריך להיות 3 קומות, קומה נפרדת לבנים, קומה נפרדת לבנות, באמת, כאילו, והכסף שהרווחה משלמת, לא באמת יכול לכסות שכר דירה בסדרי גודל כאלה, כי אתה צריך וילות ענקיות באזורים. המימון המונים הביא איתו מתנדב, עוד פעם, תורם קטן שלנו, שלא תורם הרבה להלל, ואז אמר, רגע, יש לי את הבית של ההורים שלי בהרצליה פיתוח, אני מוכן לבוא לקראתכם. והוא נתן לנו את זה גם, עוד פעם, שוב, במחיר, שאין מצב שהווילה הזאת בהרצליה פיתוח אי פעם, זה פי 2 מחיר ממה שאנחנו לקחנו. אז גם שם עוד פעם נוצרה הזדמנות, והבית הוקם שם אחרי תקופה שחיפשנו בתים בצורות פסיכיות, ולא מצאנו שום דבר בסדרי גודל של הכסף שהיה לנו, והוא היה מוכן לקחת את זה. אז כולם מזהים פה הזדמנויות, נכנסים מתנדבים חדשים שתורמים מהזמן שלהם עבור הקהילה, עבור תחום התעסוקה, עבור רווחת היוצאים, פסיכולוגים שנכנסים, בקיצור, זה נותן את כל המעטפת, אז לפעמים הכסף הוא לא רק הכסף.
קודם כל לגמרי, זה אחד המוטואים שלנו, מה הפרדוקס, נכון? ג'ייגי רוצים לגייס כסף, אבל כסף אבל לא רק. אני חושב, ואולי ככה נסכם באמת את החלק הזה של הפאנל של הדוברים, וניתן גם זמן אולי לשאלות ותובנות, ונתכנס ככה, שאחד הדברים היפים בקהילה, הרבה פעמים אנחנו מהצד של מי שכאילו מנווטים את הקהילה, מנהלים את הקהילה, וכל חושבים מה נוכל לתת לה, שהרבה פעמים אנשים בקהילה מחפשים לתת ולהחזיר, ורק צריך לתת להם את ההזדמנות. אז קמפיין מימון המונים זה הזדמנות, הפוך על הפוך, כי בכל זאת מבקשים הם לעזור לגייס כסף, אבל אנשים נורא רוצים להיות שותפים ולעזור, ובכללי אני ממש מזמין כל אחד ואחת כאן ביום שאחרי, לחשוב איזה, ואני חוזר למשהו שמעתי לפני כמה דקות פה בעצם בתחילת הזום, לייצר את הדו-סטריות הזאת, בין האדמינים ובין מובילי הקהילה ומנהלי הקהילה, לבין הקהילה עצמה. לא רק איך אנחנו עוזרים לקהילה, ולא רק איך אנחנו מייצרים ערך כדי שאנשים לא יעזבו את הקהילה, אחד הדרכים לייצר את אותו ערך, הוא לתת לקהילה ולאנשים להתבטא, לתת ולהביא, ותגלו ותתפלאו, אנשים רוצים לסייע, אנשים רוצים לקחת חלק, אנשים רוצים לשתף בתובנות, ושאנשים ישאלו אותם שאלות על הפוסט בפייסבוק, ואנשים רוצים להציע פתרון לחבר קהילה שצריך משהו, והיכולת לייצר את המעגל הזה של תן וכך לא אינטרסנטי, תן וכך אמיתי של ידע, שותפות, יכולות, משאבים, זמן והכל בתוך קהילה, הוא אחד הקסמים הכי גדולים שקורים מקהילה, והוא מסוג דבק כזה שהוא עצם הפעילות הופכת לדבק של הקהילה. אז אני חושב שגלית נתת לנו דוגמאות נפלאות פרקטיות של משאבים או שווה כסף והכל שנוצרו מתוך הקהילה, וזה היה שווה זהב. אני רואה, יש שאלות בצ'אט, אני חלק אענו על חלק אני אענה, ואני מזמין אתכם מי שרוצה לשאול שאלה אותנו, ג'ייגי וגיברס בין לבין ומה שביניהם או את חברי הפאנל, זה הזמן. אני אתן לסתיו קודם ואז זה יהיה הזמן. תודה יואב, והקשבתי פה להמון מהדברים שנאמרו, ובאמת שנאמרו פה פנינים שקשורות לעולם הקהילה ואיך מייצרים קהילה. אז קודם כל נורא חשוב לי לומר שקהילה, יש את המונח קהילה, שזה הדבר הגדול, אבל בעצם זה מורכב מאנשים, וברגע שאנחנו מבינים שקהילה היא מורכבת מאנשים, אז אנחנו מגלים שיש אנשים שיכולים לתרום לקהילה בצורה של תרומה, ויש אנשים שיכולים לתרום לקהילה בצורה של טלפונים, ויש כאלה שיכולים לתרום בצורה של בית, וזה פשוט מדהים להבין שברגע שגם אנחנו מבינים את הקהל שנמצא אצלנו ומה יש לו, אז היחס הזה ומה שאפשר לייצר פותח לנו המון המון דלתות, וזה מה ששונה בין קהילה לבין ארגון, כי בקהילה כולם נותנים ולכולם יש משהו וכולנו עושים משהו שהוא אחר, וזה אחד מהדברים הכי מיוחדים פה. וגם מתחברת להרבה מהדברים שנאמרו, אתם התייחסתם כמעט כולכם לקהל, נקרא לזה קהל היעד, כלומר בפרמדיקים יש לנו קהל שהוא קהל שאוהב לטפל, והוא קהל שרואה את האחר, ואצל תרז יש לנו קהל יעד שעובד בצורה שונה, ואצלך גלית, כלומר אנחנו מבינים שגם הקהלים שלנו והדרך שבה אנחנו מתקשרים עם הקהילה שלנו צריך להיות מאוד מאוד ממקום שמכיר את האנשים שנמצאים בפנים. אז באמת נתתם פה המון המון דוגמאות לאיך מתוך הבנה, מתוך שאתם חיים את הקהילה שלכם ואתם יודעים בדיוק מה הצרכים שלה, אתם גם יודעים איך לפנות אליה ואיך לגייס אותה. אז זה היה ממש מקסים לראות את זה בכל אחת מהשיחות שהיו פה עכשיו. תודה. זהו, נענה על שאלות בצ'אט, בסדר? קודם כל נגיד טוב פעם תודה לחברי הפאנל שלנו, עטי, אלעד, תרז וגלית. היה באמת לא מובן מאליו, קודם כל צריך להגיד הכל בהתנדבות, והם באמת באו, פינו מזמנם כדי לתת מהניסיון ומה שהם הרגישו ויש להם לספר, ואנחנו מאוד מעריכים את זה. נשאלו פה כל מיני שאלות בצ'אט, חלקם יותר טכניות, אני אענה להם טיפה יותר בקצר, וחלקם יותר עקרוניות, למשל שאלות כמה שעות השקעתם בפועל בקמפיין. אז קודם כל רק נעשה אישור קו במושגים. קמפיין מימון המונים שבעצם נציגי העמותות פה עברו, מדבר על קמפיין שמתבסס ברובו על שגרירים, על קהילה. לכן הבאנו גם את הסיפורים האלה, לא על קמפיין בדיגיטל של רץ פרק זמן כזה או אחר עם פיקים כאלה ואחרים, לא על חמ"ל טלפונים בלבד, חיצוני ופנימי,
אלא באמת על היכולת להפוך קהילה, עשרות ומאות בוגרים, מתנדבים, עובדים, עבר, הווה, כמו שהבנתם, לשגרירים. כלומר, לאנשים שכל אחד ואחת מהם מקבלים קישור אישי, זה בעצם הפלטפורמה שלנו מאפשרת, לקחת קישור אישי, לשים יעד שהוא לא מחייב, יעמדו בו, לא יעמדו בו, זה לא משנה, ולהתחיל לפנות לסביבה שלהם. ושיש לנו בוגר שפונה ל-20 חברים שתורמים לו 250 שקלים בממוצע, זה 5,000 שקלים, ו100 כאלה שווים 500,000 שקלים. כלומר, זה בגדול, ממש במשפט, מה זה הקמפיין הזה. לרוב מומלץ לעבוד חודשיים מהתחלת הקמפיין, ושבוע פלוס מינוס שהקמפיין מגייס. אבל אין פה כלל אצבע, ובכוונה גם ראיתם, הבאנו מגוון של קהילות, יש קהילות שמעולם לא עשו שום דבר ביחד, ודרוש הרבה לגרום לקהילה להבין שהיא קהילה. ויש קהילות שנמצאות עכשיו באיזה משבר או באיזה אירוע שמסיח את הדעת, ואנחנו צריכים להבין את הפוטנציאל, ויש קהילות שלא נעים להם להתעסק בכסף, כלומר זה נורא נורא משתנה, אבל אלו בגדול הדברים. בואו נראה אם יש פה עוד שאלות בנושא הזה. אני אשמח להגיד משהו קטן, סליחה שאני מתפרץ. בטח. שמשהו שהאתר שהיה מנהל קמפיין שלנו אמר לנו, ובעצם ליווה אותי וגרם לי להבין את הקמפיין הזה. עמותות זה נחמד, ארגונים זה יפה, מנכ"ל של עמותה זה בכלל נחמד, אבל זה לא, אף אחד לא תורם לזה, וזה לא מעניין אף אחד. אנשים תורמים לאנשים, וזאת הסיבה ששגרירים זאת הדרך המוצלחת ללכת, כי אף אחד לא תרם ליהיה תמיד. אף אחד לא תרם לא לילד, לא לאתאי, אף אחד לא תרם ללוגו שלנו, לרקע היפה שיש מאחורי בזום, זה לא מה שגורם לאנשים לתרום. היה פרמדיק שהיה בעזה, וחווה מה שחווה, והוא כתב הודעה מאוד יפה שהצענו לו לכתוב, והוא שלח את זה למשפחה שלו ולחברים שלו, והם לא תרמו ליהיה תמיד, הם תרמו לו. אז אם יש איזשהו טיפ, אז זה למצוא את הדרך לחבר את השגרירים שלך, שיחברו את התורמים שלך אליהם, כי בסוף אנחנו עושים משהו בשביל מישהו, וגם התרומות שהגיעו, הגיעו בשביל מישהו, וזה גם צריך להשתקף בשיווק ובקמפיין. חד משמעית, זה את כל התורה כולה על רגל אחת ואמון המונים אומרת שאנשים תורמים לאנשים, אבל גם בקהילה, אם אני צריך ככה לסכם ולעטוף, ואז להזמין אתכם, מי שלא פה, להיכנס לקהילה בפייסבוק, אם אתם פה אתם כנראה שם, אבל תזמינו חבר או שתיים, כי אנשים מצטרפים לקהילת פייסבוק של אנשים, בסדר? אם אני צריך כזה, חלק מהשאלות שהפניתם לפני זה בפייסבוק, איך הופכים מתנדבים חד פעמיים לחברי קהילה, איך הופכים קהילה רדומה או קהילה שרגילה לעבוד רק בערוץ של וואטסאפ לפעילה. בגדול, כמו שבמימון המונים אנשים תורמים לאנשים, כשזה מגיע עוד פעם יותר בעולם של להפוך את הקהילה לאיזה פרויקט גיוס, סיוע או משהו כזה, לא נדגע פה על תורה שלמה של ניהול קהילה ארוך טווח. יש לנו 3 עקרונות, בסדר? אחד, שייכות, זה חזר פה אצל כולם, אנשים תורמים לאנשים, אבל אנשים גם רוצים להרגיש עם אנשים, אנשים רוצים לעזור למי שסביבם, אנשים רוצים לדעת שעוד אנשים מרגישים את הדחיפות שלהם, אנשים רוצים לדעת שעוד אנשים נמצאים באותו מצב כמוהם, ולייצר תחושת שייכות. זה לא פרטים בוואטסאפ, זה לא מתנדבים על האקסל, זה קבוצה של אנשים של שייכות, עם ערכים מחברים, עם מטרה מחברת, וזה מה שמוביל אותי לנקודה השנייה, מטרה וחזון. היא יכולה להיות פרויקטלית, לבנות בית בתל אביב, לייצר, היא יכולה להיות פרויקטלית של לייצר סדנאות עיבוד חוויות לחימה, אבל היא יכולה להיות חזון, כלומר אנשים רוצים להשתייך ולצאת ולצעוד להגשים משהו, והדבר השלישי הוא תחושה טובה של משמעות, אנשים רוצים לדעת שהם יתחברו עם עוד אנשים, שהם רוצים להשיג איזה משהו, להגשים אותו, ושטוב להם שהם נושאים את המאמצים האלה. וקהילה שיודעת לתת את 3 הדברים האלה לקהילה שלה, אני אקח את זה כרגע יותר לפרויקטלי, לגיוס, לקהילה נרתמת ומסייעת בפרויקט כזה או אחר, תגדיל את הסיכוי של קבוצת וואטסאפ להפוך לפעילה, של בוגרים להפוך מעבר להווה. עוד פעם, זה לא קסם, זה לא על רגל אחת, אם זה מגיע לקמפיין מימון המונים, מחלקת הפרו שלנו, זה ההתמחות שלנו כמו שהבנתם, לייצר את האסטרטגיה, לייצר תוכנית עבודה, ליישם את זה, הקהילה הווירטואלית שלנו בגיברס, זה חלק מהדברים, בית לעמותות בישראל, לעזור, לסייע, לתת לאנשים יכולת לשתף, לקבל, אז זה היה מבחינתי איזה מין מעטפת סופית. עוד מישהו, משהו שרוצים להוסיף, להגיד, לפני שנאחל לכם המשך יום טוב וצהריים טובים. אפשר משהו להגיד בבקשה? כן, תודה יופה. שלום.
אני בתור זקנת השבט פה, ככה נראה לי, העמותה שלנו היא מבוססת מתנדבים בלבד. אז יש, כל הדברים האלה הם מתנקזים לנקודה שאיך מגייסים מתנדבים, מה עושים איתם, איך נותנים להם את כל התחושות האלה, והשאלה המתבקשת בתוך כל הדבר הזה, איך JGive או גיברס יכולים לסייע לנו אסטרטגית לבנות תוכנית כדי ליצור את הדבר הזה. כי אני מתנצלת, אני old fashion מאוד, אבל אנחנו חייבים להתחדש. אז עכשיו יש לנו הזדמנות. אנחנו מסיימים עכשיו קבוצת סדנת בישול למטופלי פוריות. אז נוצרה איזושהי קבוצה, ואני הייתי רוצה ללמוד איך עושים מהקבוצה הזאת שייכות, שגרירים, מצוין. מחויבות וכו' וכו' וכו'. שאלה מצוינת. אני אגיד שכמובן לא נוכל עכשיו לתת מענה. לא, אני רוצה אחר כך לדעת עם מי להתקשר ואיך לא, לעשות את זה. ברור. אז אני אומר רק כדי לעשות סדר, באמת נושא של קמפיין למימון המונים, ואנשים שיש להם איזה איך אני לוקח את הקהילה או פוטנציאל קהילה והופך אותה לכלי מגייס נקודתי, מחלקת הפרו שלנו, המטרה שלנו בגיברס זה באמת לייצר לא רק בציר של קהילה, לייצר כל הזמן איזה ארגז כלים ושיח עמיתים וידע ווובינרים ותוכן שיעשיר את היכולות, את הכלים, מפרקטיקות, מכיווני מחשבה, מניהול, ואני רוצה להאמין ששם תמצאי תשובה. אני אשלח לך אחר כך את הטלפון של מי שאצלנו נכון לדבר איתו, יותר קשור לקמפיין, פחות רגע איך מנהלים עכשיו קהילה לאורך שנה, אבל הדבר הראשון שאני הייתי עושה, וזה טיפ אחרון ממני ואני חושב שנסכם בזה, קודם כל הייתי שואל מי האנשים שסביבי, ציירתם סדנה, מה אני נותן להם, כלומר מה חשוב להם בנוכחות שלי, למה הם בחרו לעשות משהו איתי, להיות אקטיבי מולי, מה אני נותן להם ומה המטרות שאני רוצה להוביל אותם. כלומר, מה הערך ההדדי שאנחנו חולקים ביחד, ואז מנסה לפרוט את זה למסגרת. עוגנים, כמות, איכות, פרקי זמן, אבל כל הזמן משרת את החזון, מה המטרה המשותפת שלשמה התכנסנו. ואז בוחר את צירי פעולה, העשרה, ידע, חיזוק, יכולות. המטרה המשותפת של כולם זה להיכנס להיריון, אבל אנחנו צריכים ללכת מסביב, וזה הבעיה בכל הקהילות שמתעסקות בנושאים מביישים, נקרא לזה במרכאות כפולות. שצריך ללכת מסביב בשביל להגיע למטרה. כי כאילו יש לנו טורניר כדורגל של ילדים בני 10, מה זה קשור לפוריות? זה קשור כי זה עניין של מניעה. כל הזמן הולכים מסביב. אז זה חלק מהבעייתיות של נושאים מביישים, נקרא להם. אני מבין את האתגר, ואולי קראת מה ננסה לייצר בהמשך אולי איזה פאנל, וובינר או משהו שמדבר ספציפית על זה, אבל גם בנושאים מביישים, בסוף יש את האזור נוחות שאנשים מוכנים לצאת ממנו, ונשמח לסייע. אגב, בדיוק אומרת סתיו, אולי תרז תוכל לתת, מוזמנים להתקשר גם אחר כך, אם תרז תשמח ותרצה לתת סיוע. איך לוקחים ועושים ריצ'ינג אאוט נקרא לזה, לנושאים שבדרך כלל יש קשר שתיקה סביבם. אבל אני תמיד צריכה ללמוד. אני רוצה להגיד בנימה אישית, קודם כל תודה רבה לסתיו, בסדר? כל מי שפה וראה את הפוסטים האחרונים, את הקהילה, יש פה הרבה, מה שנקרא, מי שעובדת ועומלת מאחורי הקלעים, ולפני הקלעים והכל על האירוע הזה, אז תודה רבה לסתיו. עדי, צוף, מג'ייגיב, ככה הזכרתם שנמצאות איתנו גם, תודה לגלית, איתי, אלעד ותרז שפילו מזמנם, ותודה רבה לכם, אני אקרא לכם בשם קוד גיברס, בסדר? נכון, מקובל עלינו, שפה משותפת מעתה, ועוד מניח ורוצה להאמין שניפגש בעוד הרבה צמתים של כלים, של יכולות, של ידע, גם מאיתנו, אבל תזכרו, זה גם המקום שלכם, לשאול, לשתף, מה שנקרא, מפקד טוב נמדד בהיעדרו, אנחנו לא תמיד צריכים לעשות את הפאנלים האלה, תרגישו בנוח להפוך את הקהילה הזאת ואת העמוד הזה לבית שלכם, לכל הנושאים האלה, ידע, ביטחון, שותפויות, תובנות, מסקנות ועצות, ואז אנחנו שלנו עשינו. אז שוב פעם, תודה רבה רבה לכם. תודה רבה לכולם.
תודה. תודה רבה לכולם. שיהיה לנו יום רגוע וטוב ושל בשורות טובות לכולנו. מה שנקרא, עכשיו הגזם. שלכם היום, אנחנו מעריכים את זה מאוד. יום נעים וטוב. ושכל החיילים יחזרו הביתה בשלום. וזה אני אומרת בתור אימא של מילואימניק, שמיליוני ימים במילואים כבר. ביי. ביי.